יש לפעמים רכבים שזוכים איתנו לכל מיני תיאורים. מסובב ראשים, בעל נוכחות, אפילו מכונית סקסית. היום יש לנו רכב שעונה בדיוק על התיאורים האלה. זה רנג' רובר איבוק החדש, ואם יש משהו אחד שאפשר להגיד עליו, זה שהוא נראה טוב. אתה יודע, את זה אפשר להגיד גם עליך. הדור השני של רנג' רובר איבוק הוצג בסוף 2018 והגיע לישראל מיד לאחר מכן. מדובר בדור חדש ומתקדם מקודמו, אך הוא דומה בגודלו ובעיצובו. תשמע, זה קטע, יש לו ממש מראה מתוחכם. נכון? ושים לב לסממנים שמגיעים אשר מהוולר, כמו יחידות התאורה הקדמיות, יחידות התאורה האחוריות, ואפילו ידיות הפתיחה החשמליות. אבל הסיפור הגדול באיבוק זה למעשה שהוא היה רכב פורץ דרך ברנג' רובר. לראשונה, הם לא השתמשו בעיצוב קובייתי וכבד, אלא בעיצוב דינמי. אבל אם אני משווה את המראה החיצוני שלו לדגם היוצא, הם אותו דבר. אבל אם תשאל את היצרן, למעט הצירים בדלתות, הכל פה חדש. טוב, אמרנו. הוא פשוט נראה טוב. ולכן, על מראה חיצוני, הוא מקבל לא פחות מ-10. יש מחיר לעיצוב. למה? אני לא רואה הרבה קדימה. אמרו לך פעם שאתה בן אדם שלי, היופי הזה פה, תראה את האור הלבן הזה עם המעוינים, תראה את שני המסכי מולטימדיה המרשימים האלה. זה נראה טוב. ועכשיו, אחרי שאמרנו כל הדברים הטובים האלה, רוצה לראות את הדברים מוזרים? יאללה. המחזיק כוסות שמתחבא מאחורי פאנל, שברגע שלקחת אותו, אין לך למעשה מה לעשות, חוץ מאולי לזרוק... לא, לא לזרוק אותו מהחלון. מה כתוב? יש פה הוראות. אתה לוקח את הפאנל ומכניס אותו לתא הכפפות. וואלה, זה חידוש. חשפת לעצמך את המחזיקי כוסות. עוד דברים קצת מוזרים זה העובדה שברכב שעולה כמה? 448 אלף שקלים. בלבד? בלבד. אין לך חימום או קירור למושבים, אין לך טעינה אלחוטית לטלפון. מנגד, יש לך בקרי שליטה מאוד מגניבים על ההגה עם טאץ' וגם, שים לב לזה, זה דבר מאוד מאוד נחמד. ברגע שאני מושך פה, המראה הופכת ל... אופה. וואו. מצלמה אחורית. ספסל האחורי, יש שיפור משמעותי מהדגם הקודם. על פניו זה תא נוסעים שלפי הנראות שלו צריך לקבל את הציון 10. אבל חסרים פה כמה אביזרי נוחות ולכן הוא מקבל את הציון 8. זה חבל. מה, המנוע פה פשוט נפלא. כל פעם שאתה לוחץ על הגז, מושך כמו שצריך ויש מספיק כוח והוא גם לא רועש מדי, שזה גם תודות לבידוד הנפלא שיש כאן. נכון. אז שכן, תיבת ההילוכים, חלק ממערכת ההנאה פה, היא לוקה בחסר. שטח יש? יש שטח. רנג' רובר 4x4 קבוע, יש כאן כל מיני מצבים לתפעול התיבה והמנוע, מדרון או שביל כזה או עם שלג. אוקיי. בסך הכל היכולות טובות והנוחות טובה. ויאללה, בוא נסכם, יש פה המון דברים. המון. יש מנוע מצוין? יש. יש יכולות שטח? יש. יש בידוד רעשים מצוין. יש. יש תיבת הילוכים מתבלבלת קצת? יש. יש גם בעיית נוחות קלה. יש. איזה ציון יש? 8. תגיד, ובטיחות יש? 5 כוכבי בטיחות במבחן הריסוק של יורו אנקאפ. אוקיי. ואת כל אביזרי הבטיחות שצריך. החמנו לו. האיבוק נמצא בסגמנט מאוד נחשק. סגמנט רכבי הפנאי הקומפקטים היוקרתיים, ושם הסטנדרט הוא... די גבוה. כן, אבל עדיין הוא יותר יקר ב-100-150 אלף שקל מהממוצע בסגמנט הזה. נכון. זה אומר שאנחנו לא נראה הרבה מנוע על הכביש לצערי. אנחנו לא נראה הרבה, אבל רנג' רובר לא מכוונים להמון. הם מכוונים לאלה שמוכנים לשלם על הסמל. סמל סטטוס.